שלומני BIT. זו מהדורת השבוע של Trending Tech Daily. הסיפור הבא, הבכורה הבימויית של גון טראבולטה, זמינה כעת באפל TV. הנה מה שצריך לדעת. הסיפור הבא, פיצוץ דרמטי לטיל ניו גלן של בלו אוריג'ין במהלך ניסוי בפלורידה. הנה מה שצריך לדעת. הסיפור הבא, ננו דיימנשן מוכרת את מרק פורג'ד לסטרטסיס בחצי מחיר. הנה מה שצריך לדעת. הסיפור הבא, מהנדס בכיר בגוגל מואשם בשימוש במידע פנים ורווחי מיליונים. הנה מה שצריך לדעת. הסיפור הבא, ארצות הברית מאיצה את מרוץ ה-AI, $9 מיליארד לשבביה של NVIDIA. הנה מה שצריך לדעת. זה הסיכום, עוד באתר trendingtechdaily.com. אם אתם אוהבים את התכנים שלנו, תשכחו להירשם כמנויים לערוץ ולעשות פולו באינסטגרם.